שלום לכם. את השיעור היום נתחיל בשיר קטן. כמה שניות מתוך השיר סתם של אמיר בניון. העולם הבא. אמיר בניון הוא בעיניי מגדולי אומני ישראל, או לגדול אומני ישראל. בטח שהכתיבה שלו באותן שנים שהוא התמקד בסוגיות של תשובה ועבודת המידות, אני חושב שהוא הגיע לפסגות שאף אחד באומנות לא הגיע אליהם. טוב, לא צריך להשוות לאחרים. אני חושב שהשירים שלו על הנושאים האלה מאוד מיוחדים. שמענו עכשיו את הפזמון בשיר סתם, שבעצם מבוסס על הפרק הראשון של מסילת ישרים, שהכל סתם. העולם הזה פרוזדור בפני העולם הבא, זה היה הנושא שלנו בשיעור הקודם, ועל זה אמרנו שאנחנו רוצים לשאול שאלות נוקבות. אבל אני באמת ממליץ, מי שרוצה לשמוע את השיעור הזה, נא להאזין קודם לשיעור הקודם, כי בשיעור הקודם, אלה בעצם שני שיעורים שהם שיעור אחד, פשוט לא היה לנו זמן לתת את שניהם ברצף, בפעם אחת. אמרנו בפעם הקודמת שהמבנה זה קודם כל ללמוד בצורה פשוטה, עד כדי פשטנית את הרעיון של פרק א', שמסביר, אתה נבראת כדי להתענג על השם, המקום שבו זה קורה הוא לא כאן, כמו שאפשר לראות בעליל, אלא בעולם אחר, העולם הבא, ואתה צריך לפני כן לעבור דרך העולם הזה, והאמצעים כשיביאו אותך לעולם הבא הם שמירת המצוות. אז בעצם, אם מסתכלים על זה בצורה מסוימת, כמו שלפעמים אפשר לשמוע בהרצאות שנועדו לקרב את האנשים, לא בטוח אם זה באמת מקרב, כשמסבירים את הדברים בצורה כזאת, אבל אתה בעולם במין, כמו משחק פקמן, מכירים את זה עדיין בדור הצעיר? את המשחק שאתה צריך לצבור הרבה נקודות, לאכול כמה שיותר, לאכול כמה שיותר, כאילו, יש נקודות רגילות ויש נקודות מיוחדות ויש שדים, ואם אתה מצליח לאכול הרבה, אז אתה עובר מסך, ואז אתה עובר עוד מסך, וצובר לך שם כל מיני פירות. אז לפי זה אנחנו במין מסך פתיחה בעולם הזה, והמטרה היא לעבור למסך הבא. האם באמת נכון להסתכל על החיים בצורה כזאת? האם אפשר להסתכל על החיים בצורה כזאת? והאם בעצם הגישה הזאת, לפיה, האם באמת היהדות מציעה לאדם לוותר על העולם? הרי בסוף העולם הזה הוא המוכר לנו. הוא המובטח לנו, כי מעצם היותנו בו, הוא העובדה. והעולם הבא זאת אמונה. אז זה נכון שהחינוך שלנו לזה שהאמונה תהיה אמונה שלמה. אבל האם זה באמת הגיוני לצפות מאדם לוותר על כל מה שהוא מבין מהעולם שהוא חי בו, בשביל עולם אחר שהוא אף פעם לא ראה אותו? גם הרמח"ל לא באמת ראה אותו. להבין אותו אנחנו לא באמת מבינים עד הסוף. אז וגם לכמה אנשים זה מתאים לחיות בצורה כזאת. אנחנו עומדים לשאול כמה שאלות על התפיסה הזאת. אני זוכר שהייתי פעם בסיור להכרת העולם החרדי. זה היה סיור של רשת מעוז. זאת אומרת שהקבוצה הייתה מאוד מגוונת, ואנחנו יושבים באותו יום בביתו של הרב שטיינמן. זה היה אחרי פטירתו של הרב שטיינמן, שהיה מגדולי התורה, לא יודע אם להגיד של דורנו או של הדור הקודם, ואנחנו פגשנו מישהו שהיה קשור לרב שטיינמן, והוא רצה להרשים את הקבוצה. ואני מזכיר לכם, רוב חברי הקבוצה הם אנשים חילוניים, יושבים בבית מאוד מאוד פשוט. אם מדברים על ביטול העולם הזה, לחיות בעולם הזה כאילו אין עולם הזה, זה בבית של הרב שטיינמן. בזמנו כשביקרתי שם בחייו, אומרים תמיד בחיי חיותו. כאילו בסגנון חרדי זה כזה, בחיי חיותו. אני לא מבין למה אומרים בחיי חיותו. זה קצת מזכיר לי את הטוב ולמוטב שדיברנו. בחייו, אבל לא חשוב. בכל מקרה, כשביקרנו שם בחייו וכתבתי אחר כך, והם עשו מזה קצת
פרסום אצלם באתרים שלהם, שאמרתי, רק בעזה אתה יכול לראות בית כזה. ממש פשטות, הוא היה יושב על איזה ארגז, פשוט, לא צבעו אפילו, לא סיידו. יש מקומות שמשאירים אמה על אמה, זכר לחורבן. אצלנו בבית, מעל הדלת אפשר לראות, את זה מול הדלת, אם אפשר, אצלנו יש חלון, אז זה מעל הדלת, אפשר לראות שהשאירו איזשהו ריבוע לא מסויד, זכר לחורבן. כל הבית של האיש הזה הוא זכר לחורבן. זאת אומרת, שום דבר לא מסויד, הכל מאוד מאוד פשוט. ומצד אחד זה מרשים, מצד שני אתה שואל, כאילו, ככה אנחנו רוצים לחיות, וכדי להגדיל את העניין, אז קיבלנו שם הסבר, שבעצם, אני לא זוכר בדיוק, אבל הוא אמר שהרב שטיינמן, אותו אדם שהיה מקורב לרב שטיינמן, הרב שטיינמן אמר, אני בעצם פשוט משקיע בסחורה יותר שווה, משקיע בעולם הבא, לשם ניתבתי את כל ההשקעות שלי, משהו כזה, אני לא זוכר כבר, זה היה לפני הרבה שנים, אבל אני כן זוכר שישב איתנו איש חכם, לא דתי, פסיכיאטר די בכיר במקצועו, והוא אמר שם בסוף, בסיכום, זה היה אמור להיות הקטע שמרשים, איך שהרב הזה בחיים, אין לו בכלל עולם הזה, זה לא מעניין אותו, והוא בכלל חי בשביל העולם הבא. אז הוא אמר שם, אותו אדם לא דתי, אמר, תראו, אני באתי לפה, כי אמרתי, נשמע על ערכים, על דברים שאולי חזקים פה, שאצלי פחות חזקים, שאני רוצה ללמוד מהם. בעצם לימדו אותי פה להיות סוחר. אמרו לי, תשמע, אתה יכול להיות סוחר יותר טוב ממה שאתה. אתה כרגע סוחר לצבור הישגים בעולם הזה, אבל בעצם אתה יכול להשיג משהו יותר טוב בעולם הבא. אז הוא אמר, לא יודע, אני מרגיש שאני סוחר מספיק טוב גם ככה. זה מה שבאתם ללמד אותי. כאילו, איך להשיג הנאות יותר טובות, יש הנאות אחרות, לא יודע, אז אני מסתפק בהנאות העולם הזה. אתה יודע מה, אני underachiever, אני מוכן להסתפק בהישגים בעולם הזה. ואני רוצה להעמיק קצת את השאלה שאני מנסה להציב פה, על התפיסה הפשטנית של תפיסת העולם הבא. תראו, אנשים עוברים הרבה בעולם הזה. האם זה נכון להתייחס כל מה שבני אדם בכל העולם, מיליארדי אנשים עוברים, מסכת של חיים והתמודדויות? אני רוצה להביא לכם דוגמה. תארו לעצמכם זוג, לא דתי, לצורך העניין יכולים, לא צריכים להיות גם יהודים. אבל ניקח דוגמה מבני עמנו, אנשים חילונים, לא מאמינים בתורה, לא מאמינים בעולם הבא, וכמו כל זוג יש להם את החלומות שלהם ואת החיים הוורודים שהם מסרטטים לעצמם, ונולד להם ילד ראשון או שני, לא משנה, שהוא נמצא על הרצף האוטיסטי, אבל נמצא במקום קשה. ילד עם צרכים מיוחדים, במצב באמת פיזי ונפשי קשה, מהסוג שזה לא משנה מה תעשה. אני נזכר בדורון אלמוג שמאוד התפרסם, שהוא השקיע את עצמו בעקבות זה שנולד לו בן כזה, והוא הרבה פעמים ברעיונות היה מתאר שהוא משקיע את כל החיים שלו בילד, בלי שהוא אף פעם זכה לשמוע שהילד הזה קורא לו אפילו אבא. מי שמכיר יודע שכל החיים מקבלים צביון אחר, החיים כמו שהכירו אותם לפני כן, עם כל התסריט שלהם לאיך העתיד שלהם ייראה, ברגע זה החיים האלה הסתיימו, ככל שהם יבינו את זה מוקדם יותר ייטב להם, יש להם חיים אחרים, וכל החיים שלהם הם הולכים להתמודד עם הסיפור הזה, והם יכולים, ובואו ניקח זוג שבאמת מתמודד עם זה בצורה מעוררת השתאות. הם באמת משנים את סדרי העדיפויות שלהם בחיים, והם משקיעים בילד הזה, והם אוהבים אותו, ומטפחים ומטפלים בו, ושוב, בלי שמקבלים אפילו את ההרגשה, יש משהו דו-סטרי בגידול ילדים, נכון שהעיקר זה נתינה ואהבה מצד ההורים לילדים, אבל זה נחמד שאתה מקבל גם פידבק, והם לא מקבלים פידבק, והחלום של הילד הרי מה אנשים חולמים על הילד שלהם? בעצם הם חולמים שהם יהיו כל מה שאני, אבל יותר טוב, גרסה יותר מוצלחת, ובלי החסרונות שלי. ופה זה בדיוק הפוך. אז כל החיים שלהם עכשיו השתנו, ובמסירות ובאהבה, וגם בלי להתקרבן יותר מדי, ולשאול למה קרה לנו. קרה לנו, זהו, אלה החיים שלנו. בואו ניקח את הזוג הזה. מה זה היה החיים האלה שהם עברו? יגיעו לגיל 120 ויפטרו מן העולם. אלה היו חיי העולם הזה,
במה הם השקיעו? הם לא שמרו מצוות, לפחות לא בתודעה ובתפיסה שלהם. הם עשו אבל את המעשה הטוב והערכי והשקיעו את כל החיים שלהם בדבר הזה. אז מה זה בדיוק? כלומר, כשאתה מזלזל בעולם הזה, העולם הזה הוא לא רק הנאות חושניות, ארוחות ומסיבות. קל לזלזל בעולם הזה כשאתה מגדיר אותו בתור הדברים האלה שכולם יודעים, גם אנשים שחיים חיי הוללות ומסיבות וזה, הם יודעים שבסוף זה שטויות. אז להגדיר את המציאות של האדם בעולם בתור כל השטויות, ואז לרדת על זה, זאת חוכמה מאוד קטנה. אבל מה עם כל האנשים המסורים? הזכרתי חברי רשת מעוז, אז אני אזכיר אותם שוב. חברי רשת מעוז, זאת רשת שהיא בעצם מנסה לאתר מנהיגים מכל הסוגים בחברה, ולחזק אצלם את יכולות המנהיגות, וליצור אצלם גם שיתופי פעולה, שילמדו לעבוד יחד, שאנחנו חיים בחברה שהיא הרבה פעמים בועתית ומגזרית, אז לא ברור לגמרי למה הם קיבלו אותי. אני לפעמים מרגיש שם, כי אני לא במגזר הציבורי, ואני לא חולש על תקציבי העתק, אבל רוב האנשים שם כן, אלה בדרך כלל תנאי הקבלה. אבל בגלל שאני לא, יש לי קצת את הפרספקטיבה של מי שמסתכל לפעמים מבחוץ. וכמי שמסתכל, אני בפנים שם, אבל כשאני מסתכל על האנשים האלה מבחוץ, אני מלא בהשתאות. זה אנשים, כמו שאתם יכולים לדמיין אותם, באמת, זה האנשים הכי טובים, זה אנשים שאכפת להם. אם אני יכול להגיד משהו על החברים ברשת הזאת, זה כל האנשים האלה, תראו, בכל משרד ממשלתי גדול וזה, בסוף יש את המעט אנשים שמחזיקים את הכל על הכתפיים שלהם. אלה אנשים שהם צריכים להיות גם מוכשרים וגם מאוד מאוד ערכיים ואכפתיים. זה סוג אנשים שאני פוגש שם, וזה לפעמים עורר השתאות, כי אתה רואה גם אכפת להם אחד מהשני, ומהעיסוקים של אחד של השני, ומישהו מעלה שם איזושהי בעיה שיש לו על שולחן העבודה, וכולם נרתמים, והם אוהבים לעשות הקטון, שכולם יושבים ושוברים את הראש, ולפעמים זה על איזשהו פרט קטן בחיים, ואתה אומר כאילו, לא יודע, גם לי אכפת מהמדינה וזה, אבל לא תמיד אני מוצא בקרבי את ההתלהבות ואת האש הבוערת שאני הרבה פעמים רואה אצלם כדי לתקן משהו בממשק של משרד הבריאות, עם הטכנולוגיה, וזה ממלא את עולמם. ובסוף אתה יודע שהמדינה שלך היא מתברכת, ואפילו הייתי אומר, מצליחה להיות משגשגת ולהתקיים, בזכות זה שיש את האנשים האלה. האנשים האלה, המסורים, למה הם מסורים? זה נקרא חיי עולם הזה, מה שהם עושים. ואם כן, אפשר להגיד, לשים על כל זה מין X ולהגיד, שמע, זה לא חשוב בכלל, חבל, בזבזת את החיים שלך. במקום להתעסק בשיפור מערכת הבריאות, בפרט הקטן הזה, יכולת ללמוד עוד משנה, עוד תהילים, ולצבור לך עוד נקודות במשחק של הפקמן, ובעצם השקעת בחיי עולם הזה. נכון שאתה משקיע בחלק האיכותי, היפה, ואתה מיטיב את חיי עולם הזה. אבל למה שאני אשקיע בלהיטיב את חיי העולם הזה באיזשהו פרט, כשאני יכול לגעת במהות, שזה בחיי העולם הבא, שלשם הכל הולך, אם באמת העולם הזה הוא פחות חשוב, והעולם הבא הוא באמת העיקר. ולמה כשאנחנו עושים חסד אחד עם השני בענייני העולם הזה, ברור לנו שזה מעשה נשגב. גם פה אני אשתף בסיפור אישי. הלכנו כמה מבני משפחתנו כדי לבקר את ביתנו, היא הייתה בשירות, בשליחות, בקהילה יהודית, בבוקה רטון, פלורידה, ליד מיימי. היא עשתה שם שנה בבית ספר יהודי, עבודת קודש, להכניס שם יהדות, יהדות יש להם משל עצמם, אבל רוח ציונית וישראלית, מאוד מאוד חשוב, אחרי זה מניב הרבה פירות בעתיד של הילדים בבית הספר הזה. אז אנחנו נסענו לבקר אותה, ושם היינו עדים להמון הכנסת אורחים. התארחנו אצל איזושהי משפחה, וכשאתה מתארח, אתה מיד מרגיש, לפעמים, אתה מרגיש בעצם לאיפה הגעת. יש אנשים שממש מדרגים לאיפה הם הגיעו. אז חלק מזה זה התנאים החיצוניים, האם אתה הגעת לבית יפה או למקום פחות יפה, אבל הרבה יותר חשוב מזה, כל אחד שהוא במצב הזה של להתארח, הוא יודע שהרבה יותר חשוב מהתנאים החיצוניים, זה האם באמת יש הכנסת אורחים, אווירה, מקבלים אותך, דואגים לך, או שכאילו מאפשרים לך להיות שם. ונכנסנו אצל משפחה שהם הקצו לנו חדר, מין תת יחידה, ומעבר לזה שכל המצעים פרוסים והכל כאילו מטופח, היו שם בקבוקי מים בפנים, יש גם מטבח שאפשר לגשת אליו, אבל בתוך החדר שלא תצטרך לצאת, יש לך גם שם בקבוקי מים
אוכל וקצת ממתקים, ואתם מכירים את זה שדואגים לך לכל ובסוף הביקור שלנו, התארחנו בלילה האחרון במקום אחר, אנשים שבאמת לא היה ברור בכלל אם הם יהיו שם, רק שהם נתנו לנו לישון בבית שלהם. בסוף, כשאנחנו באנו ללכת לישון, לקראת הטיסה, חזרה ארצה, אז הופיעו. זה שני אחים שהם בעיקרון עלו לארץ, אבל גם מחזיקים עסק שם, אז לכן הם לפעמים שם. אני גולש קצת יותר מדי לפרטי הסיפור הזה, אבל זה היה די משעשע, כי אנחנו היינו מה זה רעבים. היינו מאוד רעבים אחרי הרבה שעות של נסיעה ולא הספקנו לאכול, וכשהגענו כבר לא מצאנו מקום פתוח. ואז שהמארח שאל אותנו, תגידו, אתם בשרים או חלבים? אז אני אמרתי, הילדים שלי צוחקים על המשפט הזה, שזה איזושהי קריאת מצוקה לא מכוונת, אבל אמרתי לו, לא זה ולא זה. ואז הסברתי, אם זה לא היה מספיק ברור, פשוט לא אכלנו, לא בשרי ולא חלבים. ניסיתי להסביר, בקיצור, בעצם שידרתי עוד מצוקה, אנחנו רעבים. האיש הזה אמר, רק רגע, לקח את האוטו שלו, אין לי מושג לאן. הוא חזר, הוא שאל לו לפני כן, אתם מעדיפים סושי או מעדיפים פיצה? והילדים שלי כאלה, הילדות שלי ביישניות, לא ענו כזה. אז הוא הלך על כל האפשרויות. קיצור, הבן חזר ופתח לנו פריסה עצומה, גם סושי וגם פיצה. וגם, אני לא זוכר, היה שם שולחן מלא כל טוב שאפשר היה... ושתייה מסוג כזה, ושתייה מסוג אחר, ולא יודע, באמת, פתח לנו בן אדם שאנחנו לא מכירים, ועשה לו הרבה מעבר למינימום הדרוש והמתבקש, מעל ומעבר. אין לי את המילים לתאר את כל הפריסה הזאת שהוא פתח בפנינו בלילה הזה, וישב איתנו כדי שנרגיש בטוב. האיש הזה, אז קודם כל זאת מצוות הכנסת אורחים. זה משהו שאתה כן צובר נקודות לחיי עולם הבא. אבל מה הוא בעצם עשה? הוא נתן לנו אוכל, והוא דאג שיהיה לנו הרבה אוכל בכמות, ואוכל שווה, מה שנקרא. אוכל שלא בהכרח היינו קונים אפילו לעצמנו, את כל הסוגים והמגוון שהיה שם. אז לכולנו ברור שהאיש הזה היטיב איתנו, ושהוא עשה מעשה יפה מאוד של חסד, ושל איש כזה אומרים כל הכבוד. אבל למה? אם אני הולך עד הסוף עם הרעיון הזה, שהעולם הזה הוא פחות חשוב, אז בעצם מה שהוא עשה זה שהוא העמיק לנו את השיעבוד לעולם הזה. נכון? במקום לתת לנו מה שאנחנו צריכים כדי להתקיים. אולי טיפה יותר, אבל אז הוא בעצם פינק אותנו. האם הפינוק הזה הוא באמת הטבה? לפי הגישה שרואה בעולם הזה מקום שולי לעומת העולם הבא? אז אומרים, לא, זה לעצמך אתה צריך להיות פרוש. אבל יש משפט כזה שהגשמיות של הזולת זה הרוחניות שלך. כלומר, אתה אל תעשה את החשבונות האלה עבור הזולת, להפך. הרוחניות שלך זה שאתה מיטיב לו בצורה גשמית ובלי לדפוק חשבון ובהרחבה. אבל למה בעצם? אם באמת העולם הזה הוא כל כך לא חשוב ובטל, אז למה הגשמיות של הזולת זה הרוחניות שלי? בעצם הגשמיות של הזולת, אני תורם לבעיה. סליחה על ההשוואה, אבל אם מישהו היה אומר, בואו תראו, יש לי פה בשבילכם סמים, בואו תשתו יותר מדי שתייה חריפה או משהו כזה, זה היה נקרא הטבה? ברור שלא. אז אם לוקחים עד הקצה את ההשקפה, את התפיסה השטחית של יחסי העולם הזה והעולם הבא, אז כל העולם הזה זה מין, כל מה שיש בעולם הזה זה סמים. כולנו נרקומנים של העולם הזה. אז אתה מעמיק את הבעיה של אנשים, אתה לא עושה איתם באמת חסד לפי הגישה הזאת. ולמרות זאת, אז למה זו קושייה? זו קושייה כי כולנו יודעים שזה לא ככה. לכולנו ברור שהאיש הזה הוא איש נפלא, ושכל הכבוד לו, וזה יפה מאוד מה שהוא עשה. אבל בעצם, למה? ואני רוצה להמשיך ולשאול. אם באמת, לפי התפיסה הזאת שמבטלת לכאורה את ערכו של העולם הזה, אז בעצם, לאיזה אחוז מן האוכלוסייה בעולם הקיום הוא משמעותי, הוא רלוונטי? כמה אנשים למדו את הפרק הזה במסילת ישרים או ספר דומה? ומה שיותר חשוב, בין אלה שנחשפו לרעיון הזה, כמה מאמינים בו, וכמה מאמינים בו באמת עד הסוף, עד כדי כך שהם באמת מכוונים את החיים שלהם כדי לצבור נקודות במשחק הפקמן של העולם הבא. לרוב העולם זה לא רלוונטי. רוב העולם כן עסוק בחיי העולם הזה,
הרבה מהאנשים אין להם אפילו את הפריבילגיה לחשוב על המחשבות האציליות שאנחנו עוסקים בהן פה, אבל גם אם יש להם את האפשרות, רוב האנשים, they don't buy it, הם לא קונים את הסיפור הזה. אז מה? אתה אומר שתכלית בריאת האדם זה בשביל מצבו בעולם הבא ושיצבור נקודות פה. אז איזה אחוז מהאוכלוסייה של העולם מקיימים את התכלית הזאת? לפי זה לא יודע, זה ממש שברי אחוזים אז רוב העולם פשוט פספס כבר בשלב הראשון, כאילו בשביל לחיות ככה את החיים, אתה קודם כל צריך להאמין בזה ולהבין את זה. ומי שלא הבין בזה ומאמין בזה, הוא בכלל לא מתמודד, הוא כאילו פסול טכנית. אז מה, 99% מאוכלוסיית העולם, הם לא חווים את הקיום האנושי בצורה שהקדוש ברוך הוא רצה שאנחנו נחווה את הקיום האנושי. מה שהם עוברים, למה הם עוברים את כל מה שהם עוברים בעולם הזה? אפשר לשמוע לפעמים כאלה דרשות פופוליסטיות על זה שכל העם היפני קיים בשביל לייצר פעם אמרו רוקמן, היום לא יודע, אבל לייצר את האוזניות כדי שיוכל בן תורה לשמוע שיעור תורה עם האוזניות האלה באוטובוס וככה להגיע לחיי העולם הבא. וככה הם גם זוכים. באמת, כל היפנים, כל מיליוני היפנים הם חיים עבור זה. גם היפנית, האישה העמוקה היפנית שעוברת בחיים כל כך הרבה קשיים, וגם הנאנסת, וגם האנשים שמסתבכים בדברים אחרים בחיים, וגם הדיכאוניים, וגם אנשים שעוברים. כל האנשים האלה, זה הכל בשביל הווקמן, כדי שתוכלו לשמוע לצורך העניין את השיעור הזה, ובשביל זה הם עוברים את כל מה שהם עברו, בהיסטוריה של אלפי שנים, במלחמות, והרוגים, וסתם לא צריך כל הזמן ללכת לתבניות האלה של האסון, סתם לעבור את כאילו יחסי הורים, ילדים וחברים, ודילמות שיש לאנשים בחיים. הכל סתם, הכל באמת, לא סתם, הכל בשביל לייצר את האוזניות עבורנו. אז אני רוצה להגיד משהו בשם העם היהודי לדורותיו. אנחנו מוותרים על האוזניות. אם צריך שעם שלם יתקיים במשך אלפי שנים ויעבור את כל מה שאנשים עוברים בעולם הזה כדי לייצר את האוזניות, לשמוע ברכבת את השיעור הזה, אני מוכן לשמוע ברמקול בהזדמנות אחרת או בדרך אחרת. כמובן שזה, מה שאנחנו מדברים פה זה בפשטנות. הדרשה הזאת היא פשטנית, אז לכן גם הקושייה שלי היא פשטנית, אבל קחו את זה למציאות. בצורה בוגרת. אנשים עוברים הרבה, כל בן אדם עובר הרבה בעולם הזה. בוודאי מי שלא שפר עליו גורלו והוא חווה חיים קשים, אבל גם מי שחי חיים סתם, חיים רגילים. הוא עובר המון. אז כל מעגלי החיים האלה ומה שאתה עובר, זה הכל באמת, אם לא שמעת שהמטרה היא לנצח במשחק ובתחרות, אז אתה לא עלית למגרש, לא חיית את התכלית או משהו כזה. ועוד שתי שאלות אחרונות לבסוף, אז ננסה קצת להשיב על השאלות האלה. גם כן, התורה. אמרנו שבתורה כל הדבר הזה בכלל לא מוזכר. בתנ"ך, בתורה, 5 חומשי תורה, יש שם שכר ועונש, הם לא קשורים לעולם הבא. גן עדן, גיהנום, יום הדין, כל הדברים האלה בכלל לא מוזכרים. והתורה היא לא רק ספר של מצוות והלכות, אלא היא מדברת על מה המטרה של כל זה. זה הכל, לדבוק בהשם ולהיות טוב, והשכר והעונש הם גשמיים בעולם הזה. איך יכול להיות שהדבר העיקרי שבשבילו הכל נברא וכל המערכת הזאת של תורה ומצוות ניתנה לנו לכאורה בשביל זה, איך יכול להיות שזה לא מוזכר בספר המקורי? ופה אני רוצה להזכיר את הספר, את ויכוח הרמב"ן. על ויכוח הרמב"ן יש הרבה מה לדבר, יש לנו פה את כתבי הרמב"ן בהוצאת מוסד הרב קוק, בתוך זה יש תיאור של ויכוח שהתקיים במאה ה-13, אם אינני טועה, בין הרמב"ן לבין יהודי משומד שמכונה פה פרי פול, וזה היה בנוכחות מלך ברצלונה. מלך ברצלונה יזם את הוויכוח הפומבי הזה, בעצם שזה ויכוח, כי פרי פול טען לא רק שהנצרות היא אמת, הוא אמרנו שהוא יהודי משומד, כלומר הוא עבר לנצרות, אבל לא רק שהוא טוען שהנצרות היא אמת, הוא אומר גם לפי התלמוד בעצם ישו היה המשיח והנצרות היא אמת והיהודים מסתירים את זה או משהו כזה, הוא אסף כל מיני ראיות מפוקפקות, יש לומר,
כדי להוכיח את התזה הזאת, והרמב"ן היה צריך להגן על היהדות, עשה את זה בגאון, יש המון מה ללמוד וואי, אני מתאפק. בעזרת השם, הלוואי ויום אחד נלמד פה יחד גם את כל הספר הזה, את ספר הוויכוח של הרמב"ן. אבל בין השאר, הרמב"ן מלגלג על כל התפיסה שזורקת את הכל לעולם הבא. כי בדת הנוצרית זה המון בנוי על שם, על מלכות שמיים ועל העולם הבא, וכולם היו הולכים לגיהנום עד שהגיע ישו, ועכשיו הוא זה שהכניס את כולם לעולם הבא. בקיצור, זה מוטיב מאוד מאוד מרכזי בתפיסה הנוצרית. והרמב"ן מלגלג על זה, לא בגלל שהוא לא מאמין בעולם הבא, אבל הוא אומר שם למלך, אומרים בארצנו, הרוצה לכזב ירחיק עדיו. כלומר, מי שרוצה לשקר, הוא מרחיק את העדים, הוא מספר דברים שאי אפשר לבדוק אותם. הוא אומר, אתם טוענים שבעצם ישו מציל את כולם בעולם הבא, אבל המשיח היה אמור להציל את האנשים בעולם הזה. אומר הרמב"ן ככה, הרבה עונשים כתובים, אתם אומרים שהוא תיקן את חטא אדם וחווה, שבגלל חטא אדם וחווה כולם היו הולכים לגיהנום, לפי זה גם אברהם אבינו, משה רבנו, דוד המלך, כולם היו בגיהנום, עד שהגיע ישו ופתח את שערי גן עדן עבור המאמינים בו. אומר הרמב"ן, הוא מלגלג על זה, הוא אומר, הרבה עונשים כתובים באדם וחווה, ארורה האדמה בעבורך, וקוץ ודרדר תצמיח לך, בזיעת אפיך תאכל לחם, כי עפר אתה, ולגבי האישה והילודה, בעצב תלדי בנים, הכל קיים גם היום. כל העונשים שכתוב שאנחנו נענשנו, האנושות נענשה בהם על חטא אדם וחווה, שום דבר לא השתנה בעולם הזה, ושום דבר לא יתכפר בזמן משיחכם. אבל גיהנום שאינו כתוב בו, אתם אומרים שנתכפר. הדבר האחד שלא כתוב שקשור לחטא אדם וחווה, וזה הכניסה לגן עדן לעומת כניסה לגיהנום, הוא אומר, זה לא מוזכר שם. זה מה שאתם אומרים שהוא תיקן. למה אתם שמים את זה, את הדגש על העולם הבא? בעבור שאין אדם יכול להכחיש אתכם. אם תשימו את הדגש על ההישגים של המשיח שלכם בעולם הזה, כל אחד יוכל להראות לכם, זה לא קרה. אז מה אתם עושים? אתם מספרים סיפורים על העולם הבא. ואז הוא גם אומר, וואי, איזה אמיץ הוא היה? הוא אומר, שילחו מכם אחד ויבוא ויגיד. אתם רוצים? הייתה שם חבורה גדולה, הוא היה יהודי יחיד, והיו שם הרבה נוצרים מסביב. הוא אמר, אתם רוצים? תשלחו פה אחד לעולם האמת, שיחזור ויספר לנו. אחרי זה הוא גם מסביר למה תיאולוגית זה לא נכון לחשוב שכולם נכנסו לגיהנום בגלל חטא אדם וחווה. עכשיו, כמו שאמרתי, זה לא שהרמב"ן לא מאמין בעולם הבא. ברור שהוא האמין בעולם הבא. אבל הוא אומר, לבנות את כל התזה שלך על דבר שאי אפשר לבדוק אותו, זה לא רציני. בזה אגב הוא דומה למרקס. מרקס כמובן בעולם אחר, הוא היה באמת אתאיסט, והוא לא האמין בעולם הבא, אבל הרי הוא טען שהדת היא אופיום להמונים. מה זאת אומרת? הוא אומר, בעצם בעלי ההון דופקים, סליחה על הביטוי, את הפרולטריון, את הרוב הגדול שאלה הם אנשים שהם עובדים ומייצרים עושר עבור אותה שכבה דקה של בעלי הון, וכדי להחליק את זה, כדי שאנשים יסכימו כל החיים להיות חלק מהסיסטם הדפוק הזה, אז בעצם זה התפקיד של הכמרים שמספרים על זה שיש, של הדת, להגיד אל תדאג, יהיה לך טוב בעולם הבא. והוא אומר לא, תשנו את החיים שלכם בעולם הזה. אז כאמור, תהום פעורה בין הרמב"ן לבין מרקס בכל מה שאפשר לדמיין, אבל אני כן אומר שיש פה טיעון משותף, בוא תספר לי איך אתה בונה את החיים בעולם הזה, שהוא זה שהוא מוכר וגלוי לנו, ואל תספר לי סיפורים על עולם שאני לא באמת מכיר אותו. הרוצה לשקר ירחיק את עדיו. ולבסוף, השאלה האחרונה בעצם אני חושב שזה מספיק. בעצם ירינו הרבה חיצים בתזה הזאת שמזלזלת בחיי עולם הזה ובאה לבסס את הכל על חיי עולם הבא. אבל כמובן אנחנו לא באנו פה כדי לערער על דברי רמח"ל, אלא כדי להבין אותם לעומקם. המטרה של כל השאלות האלה זה הכניסה לשלב השלישי במהלך שלנו, וזה לנסות לדבר על העולם הבא בצורה אחרת, לא פשטנית, שתמיד את הדברים, ברור לי שלכך התכוון הרמח"ל, ואני אנסה להסביר את זה בצורה כזאת. אם היינו אומרים שהמטרה של האדם בעולם הזה זה לעשות טוב, זה להיות טוב,
וכל ההנאות החומריות שיש בעולם, הן יכולות לשמש את זה, לסייע, אבל זה לא המהות, זה לא העיקר. זאת אמירה שכמובן הרבה יותר מתקבלת על הדעת, מאשר להגיד שהכל זה בכלל, החיים שלך מתחילים אחרי החיים. העולם הבא, בהבנה עמוקה, זה בעצם ההבנה שלעולם הזה, והעולם הזה, הכוונה היא לצד החומרי שאתה פוגש בעולם הזה, יש בו משהו סמוי מן העין, והמשהו הזה זה יושב על הציר של המשמעות, של הערכים, הציר של הנצח, והאמונה בחשיבות העולם הבא זה להגיד, זה לא רק שיש בעולם הזה גם ערכים ומשמעות ונצח, אלא זה הלב של העולם, זאת הנשמה של העולם. העולם הזה הוא כמו גוף, לגוף הזה יש נשמה. הנשמה של העולם הזה, זה מה שאנחנו קוראים העולם הבא. כלומר, העולם הבא זה לא בהכרח החיים חיי הנשמה אחרי שהיא נפרדת מהחיים בגוף. זה גם זה, אבל זה לא המהות של העולם הבא. זה לא כאילו החיים שאחר המוות. היה לי רב בשם אלישע וישליצקי, ואני זוכר אותו מראים בקולו על כך שבמקום להסביר כל הזמן, הדתיים אוהבים לנסות להוכיח, בסוג מסוים של הסברה דתית, יש שיאמרו תעמולה דתית, שיש חיים אחרי המוות. כלומר, תשקיע במצוות כי יש חיים אחרי המוות. אתה הולך לחטוף בחיים אחרי המוות אם לא תתיישר פה. אז במקום ללמד שיש חיים אחרי המוות, אנחנו צריכים ללמד שיש חיים לפני המוות. מה זאת אומרת יש חיים לפני המוות? הרי אנחנו פה חיים, כן? אבל יש חיים במובן הערכי, במובן העמוק, במובן שמצדיק את החיים, את תכלית החיים. כי בשביל לחיות רק חיים שאתה דואג לכסף ולחומר, וגם בזה לא צריך לזלזל, לעצם זה הבסיס של קיום אנושי, אבל זה בסיס נמוך. אם זה רק מסתכם בזה, אז מה עשית כל החיים? אז דאגת לזה שיהיה לך מה לאכול, את מה שאכלת יצא מהגוף שלך אחר כך, ישנת, עשית, לא יודע, בנים בנות וזה, ובסוף הגוף שלך הולך לאדמה, או דרכים אחרות להיפטר מהגוף, ותולעים יחרסמו אותך. מה עשית פה? אז שוב, אנחנו אומרים, כן, יש ציר אחר בחיים האלה, וזה הציר של המשמעות. אבל הציר הזה של המשמעות, של הערכים ושל הטוב, מה המקום שלו במציאות? נכון, יש אותו. אנחנו אומרים, זה הלב של המציאות. המציאות נבראה עבור זה. העולם הבא זה המקום, שהוא לא מקום פיזי, אלא זה המקום או המדרגה או הספירה, שבה כל הדברים האלה שאנחנו מדברים עליהם בעולם הזה, של ערכים וזה, שם זה מוחלט. זאת אומרת, המקום שבו הערכים, הטוב והצד הנצחי שאנחנו יכולים לפגוש גם בעולם הזה, אבל בעולם הזה הוא תמיד יהיה איכשהו קצת בשוליים, יש מקום שזה הכל. המקום הזה שזה הכל זה נקרא העולם הבא. והעולם הזה הוא פרוזדור בפני הטרקלין הזה, כלומר הוא נועד כדי שאנחנו במהלך החיים שלנו, כל באי עולם, שבמהלך החיים שלנו נעבור איזשהו תהליך שמפגיש אותנו עם הצד הפנימי יותר שבחיים. עכשיו, זה לא סותר את זה שאנחנו מאמינים שבאמת אחרי המוות אז באמת הנשמה נפרדת מן הגוף והיא מגיעה למקום, זה לא סותר את זה. אבל זה כאילו, במקום לשים את הדגש על מה שיקרה לך אחרי המוות, אנחנו רוצים לשים את הדגש על מה שקורה, על החיים עצמם. בחיים עצמם יש ערך, ופה צריך להבין משהו. יש ויכוח בין שתי תפיסות. לפי תפיסה אחת, האמת קיימת עבור העולם, ולפי התפיסה השנייה, העולם קיים עבור האמת. אני אסביר. מי שהתפיסה שלו היא תפיסה מלמטה למעלה, אז הוא בעצם פוגש את החיים דרך החושים שלו ודרך המציאות החומרית, הפיזית של העולם הזה. אז העולם הזה הוא בעצם הכל. בתוך העולם הזה שהוא הכל, יש לך כל מיני תחומי עיסוק. מעבר לאכילה ושתייה וגג לראש שלך, יש לאדם למשל צורך בתרבות. אז בתוך הארון הזה שנקרא העולם והחיים, יש לך מגירה, שזו המגירה של התרבות.
בתוך המגירה של התרבות יש לך תתי מגירות, אומנות, לא יודע, ציורים, מוזיקה. יש לך כל מיני מגירות בתוך הארון הזה. אחת המגירות כתוב עליה האמת. כי לחיות בעולם הזה בלי שיש אמת, אז החיים יקרסו, הכל יהיה שקר ושוחד בקשיש, אז צריך שיהיו אנשי אמת. אבל לפי זה, האמת היא פרט בתוך העולם הזה, שהעולם הזה הוא הכלל. זו גישה אחת, היא גישה שדוגלת בערכים, אבל הערכים באים לשרת את העולם הזה, שהוא הכלל. אבל לפי הגישה השנייה, שזו הגישה שרמח"ל פה מקדם בספרו, וזו הגישה היהדותית, זה לא שהאמת באה לשרת את הצרכים של העולם. העולם קיים עבור האמת, קרי, האמת קודמת לעולם. לפני שהיה העולם, הייתה אמת. איפה היא הייתה? אצל הקדוש ברוך הוא. חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. כדי שיהיה מקום שבו האמת מתממשת במציאות, נברא העולם. זאת אומרת, הדבר הזה שאנחנו קוראים אמת, ואפשר להחליף את המילה אמת בנצח או בטוב מוחלט, אבל נמשיך עם המשפט הזה של האמת. האמת זה הארון. בתוך הארון הזה יש כל מיני מגירות. אחת המגירות זה הקיום שלנו פה בפלנטה הזאת על כדור הארץ. אנחנו חלק ממשהו שהוא הרבה יותר גדול. אז הארון הזה לפי זה העולם הבא. והעולם הזה נברא עבור העולם הבא. העולם הזה נברא כדי שאנחנו נעבור בו משהו, שנעבור בו תהליך, שבו אנחנו נבחר בטוב, והטוב יהפוך להיות חלק עצמי מאיתנו, נזדהה עם הטוב. ההזדהות הזאת עם הטוב, זה הגן עדן שאדם בונה לעצמו. לא סותר את זה שאנחנו, מאמיני התורה, חושבים שזה חשוב גם לשמור, לא רק להיות טוב במובן האנושי, הערכי, החילוני. אנחנו גם מאמינים בשמירת מצוות, ושזה חלק מהעניין. אבל הכלל, זה לא מתחיל אגב, אפשר היה לפתור את כל הדיון שלנו ולהסביר אולי בזה הייתי צריך להגיד, אפשר היה בכלל להסביר שהבעיה היא אם אתה תופס את שמירת המצוות בצורה מצומצמת. אם המצוות זה רק נגיד שמירת שבת וכשרות, אז באמת כל השאלות ששאלנו על מה שאנשים עוברים בעולם הזה הן קיימות. אבל בעצם המצוות כוללות את כל ההתנהגות הערכית והטובה של האדם. אחת המצוות זה גם ועשית הישר והטוב בעיני השם אלוקיך. אז כל דבר שהוא טוב ובעל ערך שאדם עושה זה בעצם מצווה. אז זאת אומרת, לא צריך לחשוב על זה בצורה דתית מצומצמת. זה נכון שלכתחילה המצוות צריכות כוונה, אבל גם אם אדם לא מתכוון, כשהוא עושה טוב בעולם, אלה המצוות שלו שאיתם הוא בא לחיי עולם הבא, וגם אם הוא לא חי בתוך התודעה הזאת ובהבנה הזאת, אז הוא בעצם כל בן אדם עושה הרבה מצוות. מי שמטפל בהורים שלו בזקנותם, אז הוא עושה מצווה גדולה, ואותו זוג שאמרנו שמטפל בילד שלהם ומקדיש לזה את החיים, הם עושים מצווה עצומה של חסד עם הילד שלהם לכל החיים. אז אפשר היה קצת לפשט את הדיון ולהסביר שזה שמירת מצוות, צריך להסתכל על המונח הזה בצורה רחבה, וזה בהחלט מעדן חלק מהשאלות. אבל אנחנו אומרים פה טיעון, אני חושב שהוא יותר עמוק מאשר הטיעון הכמותי או של הרחבת המצוות. אנחנו מנסים להבין את יחסי עולם הזה ועולם הבא בצורה רחבה יותר. יש פה ספר בשם מתוך התורה הגואלת. יש פה שיחות של רבינו הרב צבי יהודה קוק. יש את השיחות האלה הם כמעט כמו שהוא אמר את זה מילה במילה. יש לזה חסרונות, לפעמים עדיף לערוך את הדברים, אבל יש בזה יתרונות. זה הדברים כמו שנשמעו מפיו של הרב, בלי שינויים ועריכות. אז בשיעור שהוא נתן על ספרו של אביו, ספר אורות, אמר הרב צבי יהודה, אבל אפשר היה להביא את זה מהמון שיעורים, זו ציטטה כמעט מקרית, הרב צבי יהודה מדבר ככה הרבה. העולם הזה הוא מוגבל, מקוצר ומצומצם. לעומתו, העולם הבא שכולו ארוך ללא סוף. אומנם בפרקי אבות כתוב שהעולם הזה פרוזדור והעולם הבא טרקלין, כלומר, יש קשר ושייכות בין שני העולמות. ואם עולם הבא מואר באור אין סוף, משתפך חלק מאורו לעולם הזה. אז פה אני רוצה, בעקבות דברי הרב צבי יהודה, להרחיב טיפה על הסיפור של הפרוזדור והטרקלין. המשפט הזה של חכמנו, הוא נועד להגיד שני דברים, הוא בא כאילו למנוע שתי טעויות. אני אסביר.
יש בן אדם שחושב שהכל זה רק העולם הזה. והעולם הזה בפירוש המצומצם, הרדוקטיבי של העולם הזה. כשאנחנו, כן, של באמת חיי חומר וחיים חומריים בלבד. אז לעומת האדם הזה שהוא שיקור מהעולם הזה, באים חז"ל להגיד, בוא חביבי, כל העולם הזה הוא בסך הכל פרוזדור, הטרקלין, הסלון, המקום שאתה הולך אליו, זה העולם הבא. לפי התפיסה הזאת, וזה בדרך כלל הפירוש המקובל, אז באמת זה בא כאילו להרגיע אותך מהשיעבוד שלך לחיי העולם הזה. בוא, העולם הזה זה לא הכל. אז יש אנשים שאומרים, קרמה היא קלבתה, זאת אומרת, בסוף ההתנהגות שלך היא תפגוש אותך בגלל הגורל בעולם הזה, אז בדרך אחרת אפשר להגיד, יש עולם הבא, בוא, אתה תשלם על זה. אם לא פה, אז שם. אז אפשר להבין את זה בתור משפט שמצנן את השיקרון של האדם אחר העולם הזה. אבל אפשר גם להבין את זה בצורה הפוכה, אך משלימה. ולפי ההבנה הזאת, מה זאת אומרת שהעולם הזה הוא פרוזדור בפני העולם הבא? זה אומר שהוא קשור לעולם הבא, הוא לא מנותק מן העולם הבא. בואו נמשיל משל למה הדבר דומה, לפעמים מזמינים אותך לחתונה, באולם שמחות שנמצא באזור תעשייה. אולם שמחות, בגלל שזה רק מתקיים בערב, אז עושים את זה או במקום נידח, באיזה גן רחוק, או במקום, כאילו מסיבות כלכליות, אז כאילו לא יקדישו לזה מבנה במרכז העיר עם כל השכירות הגבוהה, הרבה פעמים זה באזורי תעשייה. אז נגיד, הזמינו אותך, נגיד, אזור תעשייה תלפיות, בלילה, לא המקום הכי סימפטי, חשוך, לא יודע, מלוכלך, אבל קירות כאלה, זה אזור תעשייה, לא אזור מגורים. ואתה הולך, ואתה, לצורך העניין, את לבושה בסמלה יפה ומאופרת, והתכוננת לאירוע הגדול הזה, ואתה בחליפה ועניבה ולא יודע מה, ורואים את האנשים האלה פוסעים ברחובות המאובקים והמלוכלכים של אזור התעשייה, והם כאילו לא קשורים בכלל. זה לא קשור. שם אתה מצפה לראות גם ביום, בטח בלילה, אנשים שהם נראים כמו פועלים, ופה אתה רואה אנשים יפים והם לא קשורים לאירוע. ואז הם נכנסים לבניין שבו מתקיימת החתונה, ואז הם בפרוזדור. מה מאפיין את הפרוזדור? אתה כבר מבין שאתה עכשיו בדרך אל החתונה. אתה עדיין לא בחתונה. אבל הפרוזדור, החדר המדרגות שמוביל אותך לאירוע, אז קודם כל אתה שומע שם כבר את המוזיקה, אתה מריח כבר את הריח של האוכל. לפעמים יש לך איזה כיבוד קל שם בהתחלה, יש לך את השתי נשים הנחמדות שנותנות לך את הפתק שלך ואומרות שלום, אנחנו מכירים אותך, אתה כבר רואה את הצלם, אתה פוגש אנשים, אתה שומע, אתה מריח את הריחות ושומע את המנגינה כבר אתה כבר בדרך. כשאנחנו אומרים שהעולם הזה הוא פרוזדור בפני העולם הבא, זה משפט מאוד מאוד אופטימי. זה אומר, שמע, זה נכון שהעולם הזה הוא רק העולם הזה, אבל תדע לך, הוא פרוזדור בפני העולם הבא. הוא קשור אל המקום הנצחי, האידיאלי, המופלא הזה, המואר. האור הזה הוא גם מאיר את העולם הזה. אז מה ההבדל אם ככה בין העולם הזה לבין העולם הבא? שבעולם הזה, האור הזה הוא מוקף בהרבה מחשכים. ולעומת זאת, בעולם הבא יש רק את האור הזה. לכן אנחנו קוראים לזה עולם האמת. אבל זה לא משהו שמתחיל אחרי שאתה כבר מת. זה עכשיו פה. העולם הבא הוא עכשיו חי וקיים, הוא הנשמה של העולם הזה. לפי זה, זאת אומרת, הדרך, בעצם, הספר הזה מלמד אותנו לחוות את החיים של חיי העולם הזה במלואם. לחיות את החיים של העולם הזה במלואם, זה להבין את החיים האלה כחלק ממשהו יותר גדול. זאת אומרת, זה כמעט הייתי אומר, זה פירוש על חיי העולם הזה, אני לא יודע מה יש אחרי שמתים. כל דברי חז"ל שלמדתי ביחד על זה, זה לא באמת נותן תמונה, וגם חז"ל לא ביקרו שם, כאילו עכשיו כן, כי הם כבר ז"ל, אבל כשהם היו בחיים הם לא היו חז"ל, הם היו סתם אז זה לא נכון וזה לא בריא, שאדם יחשוב כל הזמן על מה שיקרה אחרי שהוא ימות. אבל זה גם לא בריא שאדם יחווה את החיים בצורה שטחית. לחיות את העולם רק בממד החומרי שלו, אלה חיים שטחיים. והנשמה על זה באמת צועקת הצילו, וזה המשל של העירוני והבת המלאכים שדיברנו בפעם הקודמת. אנשים לא טוב להם, אנשים מרגישים צורך הם אומרים לעשות משהו בשביל הנשמה. גם אנשים שלא מאמינים בהגדרות הקלאסיות של המונח נשמה, הם יגידו אני עושה את זה בשביל הנשמה.
אנשים יחוו חוויה של ריקנות כשהם לא עושים איזה משהו שהוא קשור אל הטוב ולאידיאליות. אז הטוב והאידיאליות בשפה יהודית זה נקרא העולם הבא. זו אמירה מאוד אופטימית על החיים שלנו כאן, כי החיים שלנו יכולים להיות מוארים מהאור הזה, אם אנחנו בוחרים לחיות אותם בצורה רצינית, בצורה עמוקה. ואז זה נותן לנו תפיסה, וזה גם עונה לנו על השאלה למה התורה לא הזכירה את זה, כי זה לא בריא מבחינה נפשית, זה לא רלוונטי, התורה ניתנה לנו כדי לקיים אותה בעולם הזה. לפי ההסבר שלנו, התורה כל הזמן עוסקת בעולם הבא. כשהתורה אומרת שצריך לדבוק בהשם, מה זה לדבוק בהשם? מה זה להיות טוב? זה הכוונה היא לחיות את החיים שלך לאור התפיסה מוסרית עמוקה, תפיסה רוחנית עמוקה. התפיסה הזאת היא העולם הבא. אז בעצם החיים שהתורה רוצה שאנחנו נבנה, הם חיים בעולם הזה, לאור הרעיון של העולם הבא. ולא העולם הבא בתור ה-afterlife, שזה הסגנון הנוצרי. לא בגלל שאנחנו לא מאמינים בזה, בגלל שזה אדם בריא בנפשו, הוא לא שם את המחשבות שלו כל הזמן שם. זו הדרך הנכונה לחיות כאן. החיים שלך כאן יהיו חיים נכונים, שאתה חי אותם חי בעולם, שעולם מואר, עולם שהוא מחובר לאמת, עולם שהוא מחובר לקודש, עולם שהוא מחובר לקדוש ברוך הוא, עולם שהוא מחובר לחיי העולם הבא. אני רוצה לסיים במאמר חז"ל על כך שהרשעים, אנחנו עכשיו, השיעור הזה ניתן ככה מיד אחרי יום כיפור, אנחנו באווירה של ימי הדין, אז חז"ל אומרים באיזשהו מקום, שכשאדם מגיע לעולם האמת, אז לפני המשפט שלו, יש את המשפט שכל אחד אחרי החיים הוא צריך לבוא, לתת דין וחשבון לפני בוראו, מה עשית בעולם הזה? אז כתוב שהרשעים לא זוכרים את השם שלהם ברגע הזה. כלומר, כאילו מקריאים את השם שלך לתחילת המשפט שלך, אז הרשעים הם אפילו לא מבינים שקוראים להם. מה זאת אומרת שהרשע לא זוכר את שמו ביום הדין, בעולם הבא, לצורך העניין? אני מכיר הרבה תכונות שליליות שאפשר לייחס לרשעים, שכחה היא לא אחת מהם. למה שהרשע לא יזכור איך קוראים לו? ההפך, הרשעים הרבה עסוקים בשם שלהם ובמי שהם. אלא שצריך להבין, דברים רוחניים, צריך להבין אותם בהבנה רוחנית. אנחנו לא יודעים איך נראה הדין, אנחנו לא יודעים איך בכלל נראים החיים אחרי העולם הזה, אבל ניסו לצייר לנו אותם כמו שאנחנו מבינים משהו על המשפט בעולם הזה, שקוראים לך בשם שלך. מה זה השם של האדם? השם של האדם, זה הסימן שצריך לסיים, אבל תנו לי עוד דקה שתיים, השם של האדם זה המהות שלו. זה מי שאתה. אנחנו פוגשים אחד את השני, קודם כל מציגים, קוראים לי ככה, זה שמי. השם זה מי שאתה. בעיני רוחי זה מצטער בצורה כזאת. ושוב, זה כמובן משל דימוי שנועד לתת לנו איזושהי תובנה על חיינו פה בעולם הזה. אדם אחרי 120, מה שמראים לו בשמיים זו תמונה, או ערך ויקיפדיה, או אני לא יודע איך מראים את זה, אבל מראים לך מי יכולת להיות. מי היית אמור להיות? כל אחד מאיתנו נולד עם פוטנציאל מסוים, משהו שהיינו אמורים להגשים בעולם הזה. אולי מכיוון שלאדם יש בחירה חופשית ובדרך שאדם הולך מוליכים אותו, אז אולי מראים לך כמה דמויות, אומרים לך, יכולת להיות זה, יכולת להיות זה, יכולת להיות זה, זה מי שאתה נועדת להיות. אני נתתי לך נשמה אלוקית, נתתי לך משהו ממני בתוכך, חלק אלוה ממעל ממש. היית אמור להגשים עם זה משהו, היית אמור לעשות משהו טוב בעולם. עכשיו בוא נשווה בין מי שהיית יכול ועשוי להיות, לבין מי שאתה בפועל. ומכיוון שאדם, אף אדם הוא לא מושלם, אני מניח שאפילו אצל הצדיקים, זה לא שיש הלימה של 100% בין מי שהם היו אמורים להיות לבין מי שהם. כל אחד עשה את הטעויות שלו. אבל האדם הצדיק זה אדם שהוא די דומה למה שהוא היה אמור להיות. פחות או יותר, רואים שזה דומה. זאת אומרת, הוא מילא את הפוטנציאל שלו, ולא רק את הפוטנציאל שלו ב5 יחידות מתמטיקה ופיזיקה, את הפוטנציאל המוסרי, הרוחני שלו. הוא הגשים וכל אחד עם הניסיונות שלו. יש מישהו שאצלו זה היה הטיפול באותו ילד שהזכרנו קודם, ויש מישהו שזו הייתה משימה אחרת, ויש מישהו שאצלו זו הייתה משימה לאומית. בסוף יש גם מישהו שהיה צריך להמציא את האוזניות, כן? יש כל מיני משימות, והמשימות האלה זה כמובן ברבדים שונים, זה לא רק משימה אחת, אלא המשימה זה להיות בן אדם, להיות אדם.
במלוא מובן המילה. האם היית בן אדם? האם אתה מימשת את המתנה הזאת של החיים, ועשית עם זה משהו, שוב, על הציר הזה של המשמעות, של הנצחיות, של הטוב האמיתי? אז הצדיק הוא מאוד דומה למי שהוא היה אמור להיות. והפחות צדיק הוא לא כל כך דומה, אבל עדיין אתה רואה את הדמיון. זה לא מספיק דומה, יש פער גדול מדי, אולי אצל רובנו זה כך, אבל עדיין פחות או יותר יש קשר. הרשע הוא לא מזהה את השם שלו, מה הכוונה? אין שום קשר בין מי שהוא היה עשוי ואמור להיות לבין מי שהוא בפועל. כלומר, הרשע זה מי שהחמיץ את תכלית החיים, מי שהחטיא את כל המטרה. הוא קיבל מתנות כמו כל אחד כדי לעשות משהו טוב בעולם הזה, והוא בכלל לא ישתמש בזה, או שהוא ישתמש בזה כדי להרע. ולכן שקוראים לו, הוא בכלל לא מבין שקוראים לו, כי הוא פספס את המהות שלו. הספר הזה, הוא מנסה ללמד אותנו להיות צדיקים, קרי, לחיות את החיים שלנו בעולם הזה, המוגבל, הקצר, לאור האידיאלים הגדולים ביותר, לאור ההבנה שכל הצד החומרי והפיזי זו קליפה חשובה ויקרה, אבל של משהו, של אמת גדולה שיש בחיים האלה, של טוב גדול, של חסדים גדולים, ושאנחנו נקראים לממש אותם, להוציא אותם מהכוח אל הפועל. זה נקרא לחיות חיים טובים, זה נקרא להיות טובים. אתה לא צריך לחשוב על הנקודות שאתה צובר במשחק. זה לא משחק. הטוב האמיתי. כלומר, האדם שחי את החיים בצורה נכונה, הוא הופך להיות כל הזמן יותר טוב. הטוב הזה הופך להיות עצמי. הטוב הזה שהוא עצמי, זה חלק ממך שאתה רכשת אותו בכל הניסיונות ובכל גם הפגיעות והדברים הקשים שעברת ובהתגברות ובבחירה לא להיות כזה לאחרים כמו שאולי הוא איתך. כל מכלול הבחירות המוסריות ביחסים של האדם, בין אדם לחברו, בין אדם למקום, בין אדם למדינתו ולחברה שמסביבו. כל המערכת הזאת זה העיקר של החיים, זה התכלית של החיים, ואתה בסוף אתה עושה משהו עם מה שאתה קיבלת, אתה משאיר עולם טוב יותר אחריך, אבל אתה עצמך הופך להיות טוב יותר. הטוב הזה זה התמצית של המציאות. זה נקרא לחיות את העולם הזה לאור העולם הבא. לאור ההבנה הזאת, אנחנו ננסה עכשיו בשיעורים הבאים להיכנס לפרטי הדברים, למידות, לאופן שבו אנחנו בונים את זה, איך בונים באמת אישיות שהיא אישיות טובה במובן העמוק, שהיא חיה את החיים מתוך הכרה שהחיים הם עבור זה, הם עבור הציר הזה של הטוב, של האמת, ושבסופו של דבר זה גם הציר של הנצח. אני מקווה שהצלחתי להוסיף משהו בכל ההסברים האלה. עוד נדבר על זה בשיעורים הבאים. תודה רבה.